חשוב לכם שסבא וסבתא שלכם יקבלו טיפול ביתי מסור בשעת הצורך? האם אתם מבינים שמחירי הדירות תלויים בכמות הפועלים הזרים שמועסקים בכל רגע נתון? היי, אני פרופסור קרין עמית, ראשת התוכנית ללימודי הגירה ושילוב חברתי במרכז האקדמי רופי. כולנו יודעים שישראלים מלידי הארץ לא מוכנים לבצע עבודות רבות, בחקלאות, בסיעוד, בטיפול בחולים ונכים, בבניין, במסעדנות ועוד ועוד. כבר המון שנים שהעבודות האלו נעשות ברובן על ידי מאגרי עבודה ומבקשי מקלט שחיים כאן. אז נכון, ההרגלים והתרבות של המאגרים משפיעים על חלק מאזורי המגורים שלהם, ולחלקנו קשה לקבל את נוכחותם. אבל במקביל, חייבים להכיר בעובדה שתרומתם הכלכלית למשק הישראלי משמעותית מאוד. על פי נתונים שפורסמו לאחרונה, חסרים רק בענף הבנייה כ-15,000 עובדים החיוניים לתפקוד התקין של המשק. יד על הלב, אנחנו באמת מוכנים לוותר על עבודתם של המאגרים ולרדת ברמת החיים שאנחנו רגילים אליה? מה שבטוח, ישראל אינה שונה ממדינות מערביות אחרות. כל עוד העולם לא שוויוני והמידע עובר בקלות באמצעות טכנולוגיה נגישה, אנשים ימשיכו לנסות ולהגר ממקומות של חוסר למקומות של שפע. ובעולם ללא גבולות, בו אחד מכל 30 הוא מאגר, ישראל תזדקק לכמה שיותר מומחים להגירה ושילוב חברתי. רופין, לראות מעבר לאופק, יחד.